את הנמל ב-1728 שיש הכרה ביולוגית וצריכים להבין אותה, לעשות להבין אותה. ואני אמרתי, יש הכרה ביולוגית, אנחנו צריכים להשתמש בה. וזה מה שעשית. ומאז אני מוכר בעולם כאבי השימוש של הכרה ביולוגית. בפוסט דוקטורט הגעתי לפרופסור קריס אמפיצר ושאלתי אותו מה לעשות. הוא אמר, תעשה מה שאתה רוצה, רק שזה יהיה על האנזים שהוא עבד, שקוראים לו נוקלייס. אמרתי לו, תן את האנזים, אני אעשה את הכימיה הפיזיקלית עליו. הוא אומר, לא, תכין לך את האנזים, כל אחד צריך להכין. אתה מגדל את החיידק, אתה מסנן את החיידק, שם את התסנין על הקולונה ואתה תוסף תפיסות של 5 מיליליטר, ועד שבאחד המבחנות תמצא את האנזים. כמה זמן זה לוקח? 3 חודשים. חשבתי שצריכה להיות דרך יותר טובה לנקות אנזימים. ואז עלה הרעיון שבגוף שלנו אין שום דבר שהוא בוואקום, הכל אחד קשור לשני. אף יודע שהוא צריך להיות במקום הזה, היה צריך לדעת איפה להיות. אז יש אינטראקציה בין אחד לשני. אמרתי, למה לא לנצל את האינטראקציה הזאת שבין החומרים הביולוגיים אחד עם השני? יש אנזים, האנזים שהוא קטליזטור, אז האנזים יש לו משהו שהוא מפרק, אבל יש גם משהו שאחרי שהוא גמר לפרק הוא אומר לו תעצור, כי אחרת מאחרת גם למשל האנזים בקיבה יכולים לאכל את האוכל, אבל למה הם לא מאכלים גם את המעיים שלנו, את הקיבה? ואז היה רעיון, אם אני אקשור את המעקב לאיזשהו פולימר, ואז אני אעביר את המיצוי של החיידק דרך זה, רק האנזים שמכיר את המעקב שלו, הוא יתפס. אחר כך אני אשנה חדש את התנאים שבהם האנזים לא מכיר את המעקב שלו והוא ירד. וזה מה אני קראתי את זה לכימותוגרפיות זיקה או אפיניטי כרומטוגרפי, ניקוי של חומרים בעזרת ההכרה הביולוגית, כי כל חומר בגוף שלנו מכיר חומר אחר. ואם מכירים את השותפים, אז יודעים לנקות את אחד השותפים. תלוי איזה שותף רוצים לנקות. עד היום זה השיטה לניקוי כל החלבונים וכל התרופות, ה-DNA, תאים. המורים שלי אמרו לי שאנחנו מדינה קטנה ולא יכולים להשקיע הרבה מאמצים, צריכים רק לקחת את הצימוק ולזרוק את ההוגה. שהיפנים ייקחו את ההוגה ואנחנו נרק את הצימוק. ואני חושב שצריכים להתחיל עם הצימוק, אבל להמשיך גם להוגה.